100,000 מטבעות זהב לשלב הראשון. מבצר אחר שאנחנו מכירים אותו בארץ, מבצר צפת, הושקעו בו, על פי מקור בין התקופה, 1.1 מיליון מטבעות זהב. זה סכומים פנטסטיים, שכדי לקבל קנה מידה, ב-3,500 מטבעות זהב, זה מחיר ממוצע, על פי מחקרים שאני עשיתי בספר אחר שעסק בהתיישבות כפרית, זה מחיר ממוצע של כפר. 3,500 מטבעות, של כפר גדול, לא של מקום ממוצע. היו כפרים שאפשר היה להשיג אותם הרבה פחות, אבל כפר גדול אפשר להשיג ב-3,500 מטבעות, וכאן אנחנו מדברים על מיליונים. זאת אומרת, אנחנו מדברים על השקעות בקנה מידה פנטסטי. כאשר בסופו של דבר אנחנו נראה כאן בהמשך הדברים, אנחנו נראה שיש לנו כאן איזשהו סוג של, אני לא אקרא לזה משחק כיוון שמדובר על חיים, מדובר כאן על איזשהו סוג של התמודדות של אנשים שבונים מבצר מתוך כוונה לשרוד איזושהי התקפה עתידית לצורך העניין. עכשיו הם צריכים להחליט מראש כמה הם מוכנים להשקיע במבצר הזה כדי לשרוד את ההתקפה העתידית. עכשיו, גם האויב רואה את המבצר הזה, ויש לו את תנאי המשחק שלו, שהם שונים מתנאי המשחק, ובמה הם תלויים. אני אנסה לפרוס את כל מערך השיקולים של הקמת המבצרים הצלבניים, שזה תחום, נקרא לזה תחום המומחיות שלי. בחדר הזה לא תמצאו מומחים הרבה יותר גדולים ממני לזה, למבצרים צלבניים. מהם השיקולים שגרמו להקים מבצר במקום שהוא הוקם, מתי מחליטים להשקיע במבצר פנטסטי מהסוג הזה של קרקטה שבליה, כמו שהראיתי לכם קודם, מתי מחליטים ומתי אפשר להסתפק במבצרים יותר קטנים. זאת אומרת, מהם בדיוק הכללים שמנחים את האנשים שהולכים להקים את החיים שלהם, או לתלות את החיים שלהם בחומות האבן הללו. המודל הקלאסי מסביר את מיקום המבצרים, את מערכות הקשרים ששרה ביניהם, בעזרת מושג הגבול, הלימס, הפיניס, יש לזה כל מיני מושגים, בלטינית. על פי המודל הזה, המבצרים נבנו לאורך גבולות כדי להגן על גבולות. אם תרצו, זהו המודל המחשבתי המודרני, לגמרי. אנחנו מבצרים את אזור ה... איך זה נקרא? קו התפר, אזור ה... איך זה נקרא? אזור ה... מול לבנון, מה? לא ספר. היום אנחנו משמשים, יש איזה מילים אחרות. אזור רצועת העימות. רצועת העימות. אנחנו מבצרים את אזור רצועת העימות. על פי המודל הזה, המבצרים נבנו לאורך הגבול המזרחי, הגבול הדרומי, קו המדבר, המערבי, אני אסתבך עם החוט שלך, אני בסוף אחנה כאן. זאת אומרת, רק שנייה אחת, אני אעביר את הדרך, אני מסביר למשקפיים שלי, כי זה... הילדים שלי היו כאן, היו מנחשים שזה מה שיקרה בסוף. הנה. זה לא צריך להיות כל כך מסובך, בוא שים לי את זה. העיקר שאני יכול לשים את המשקפיים שלי אחר כך. כי בלי המשקפיים לא רואה כלום, אין הרצאה. תרכיב את המשקפיים. יופי. המודל הקלאסי, ומאיזושהי תמונה שהורדתי באינטרנט, אומר, המבצרים נועדו להגן על הגבול, הם הצביעו על שלושה גבולות, הגבול עם המדבר, הגבול המזרחי, ומה עוד יש לנו? הגבול המערבי. גבול מצפון אין לנו כל כך. קווי הגבול תחומים היטב, קווי גבול תחומים היטב, הפרידו בין הפרנקים לבין אויביהם. המבצרים הגדולים הוקמו בנקודות אסטרטגיות וחלשו על הגבול. זה טיעון יפה, אפילו קצת משכנע. הבעיה היחידה של הטיעון הזה היא שהוא טיעון מעגלי. הוא טיעון מעגלי. אין לנו, כפי שאני אטען אחר כך, אין לנו שום עדות, משום מקור כתוב, על קיומה של גבול כזה. זאת אומרת, זה לא שיש גבול ואנחנו יודעים שהמבצרים הוקמו על ה... לא שיש גבול והמבצרים הוקמו על, על הגבולות, אלא ההפך. יש לנו מבצרים, ומישהו חיבר קווים בין המבצרים האלה ואמר, זה כאן הגבולות, והמבצרים האלה מגינים על הגבולות. יש לנו כאן איזשהו טיעון מעגלי.
רוב החוקרים הניחו איפה? כי לאישיות המדיניות, וזה הנחה ראשונה שאני רוצה להערר עליה, שהיא עוד לא נכנסת למשחק הזה של המבצר. היא נשארת במשחק הזה של הגבול. רוב החוקרים הניחו כי לאישיות המדיניות הימי ביניים היו גבולות קוויים, וכי המבצרים הגדולים נועדו להגן על הגבולות האלה. בשבוע שעבר אתם שמעתם התחלה של ויכוח של חבר שלי, גם כן היינו קבוצה קטנה, קבוצה של חבר שלי רובן אמיתי שכופר בזה במקומות שחשובים לו, לא, בעקבות עבודה של קייטי שהיא דוקטורטית של שנינו שכופרת בעבודות של המדריך שלה, זה בסדר, זאת אומרת, זה אפשרויות שמקובלות במקומותינו. אז נתחיל קודם כל בגבול, האם אכן היו גבולות מדיניים בימי הביניים, האם גבול וקו גבול הם מושגים סינונימיים? האם יש קשר בין מבצרים ובין הגנת הגבול? אז אני אתחיל קודם באיזשהו דיון תיאורטי קצר על גבול, אני חושב שהוא מעניין, ואחר כך נגיע לעניין של המבצר. אני הבאתי כאן בצרפתית אפילו כתבתי את זה, את הדעה של ברנאר גוינה, שהוא איש מאוד מאוד חשוב, הוא מככב בקובץ של פייר נורה על ההיסטוריה, על הזיכרון של צרפת, והוא כותב, il n'y a pas de vie possible sans limite précise. אי אפשר לקיים חיים בלי גבולות ברורים ומוגדרים. אז יאמר מראש שאני לא כופר בדבר הזה, אני מאמין בו באמונה גדולה. גבולות הם צורך אנושי חיוני. לא ניתן לקיים גבול, לא ניתן לקיים חיים, לא ניתן לקיים תרבות, לא ניתן לקיים מוסר, לא ניתן לקיים חוק פלילי ללא גבולות. אם אין גבול לרכוש שלך, אז כל דכפין יתה ויצרח. אם אין גבול גוף, אז אין תורת מוסר. יש גבולות לגוף, כאן מותר לגעת וכאן זה שלי ואסור. וכאן זה רכוש וכאן זה שלי ואסור. וגמרנו, אין חיים בלי זה. השאלה, האם ניתן לייחס חשיבות דומה, האם ניתן לייחס חשיבות דומה גם לגבולות מדיניים פוליטיים? האם גבולות מדיניים, לא גבולות של גוף, לא גבולות של רכוש, גבולות מדיניים קיימים מקדמת דנא? התשובה נראית לכאורה כבוררה מאליו. התשובה היא בוודאי שכן. כל מי שפותח את הממתת תנ"ך מכיר את, אני יודע מה, ברכת השבטים. כל גבול, כל שבט יש גבול. הגבול מוזכר עשרות פעמים בתנ"ך. ואני הבאתי גם כאן ציטוט מהאוקספורד לטין דיקשנרי, שגם כן מדבר על גבולות שהם קיימים. וכמובן, הדבר שמוכר לכל אירופאי יותר מאשר התנ"ך, ויותר, זה הלימס הרומי. ברור שלאימפריה הרומית היו גבולות, לא? אני רץ מהר מדי, שהדברים עד עכשיו הטיעון פחות או יותר ברור. אנחנו שואלים, גם לטובת ה-newcomers, אנחנו מדברים על מבצרים, ואנחנו אומרים, התשובה הראשונה לקיום של מבצרים זה הגנת הגבול. הטענה שלי היא שיש כאן איזושהי טענה מעגלית, ואני שואל את עצמי ואתכם, האם היו קיימים גבולות מדיניים, גבולות של מדינה, האם היו קיימים תמיד. הגבול המפורסם ביותר כגבול של מדינה הוא הלימס הרומי. כאן הבאתי למעלה את המפה של חומת אדריאנוס, והבאתי גם תמונה שלה. הילדים שלי שלחו לאורך חלק ארוך מאוד ממנה יחד עם ההורים שלהם, מתעקשים שהשם חומת אדריאנוס הוא מוגזם וצריך לקרוא לזה גדר אדריאנוס, אני בהחלט מסכים, ואפשר לראות את זה בתמונה. האמת היא שמהסיפור הזה של הלימס הרומי התחלתי פעם הראשונה לפקפק בעצם קיומו של קו גבול כפי שאנחנו מכירים אותו עכשיו. אני קראתי את זה, זה לא רעיון שלי, זה חלק מהרעיונות, זה בכלל לא, חלק לא רעיון שלי. מי שהביא אותו זה בנימין איזק, פרופסור אמריטוס מתל אביב, חבר האקדמיה הישראלית, מלומד גדול באמת, שכתב ספר על הגבול המזרחי של האימפריה. הספר הזה יצא ב-1990, כמה שנים לפניו ישראל שצמן מהחוג להיסטוריה שלנו כתב גם כן דברים דומים, אבל איסק הכניס את זה לתיאוריה מאוד רחבה, והבאתי כאן כמה ציטוטים כאלה. הוא קובע שמה שבניגוד למה שנדמה לנו, אומר קודם כל אין מושג של גבול אימפריה שקיים באיזושהי תעודה רומית. הוא אומר, ואני מצטט מהמסקנות, the political boundary of the empire was irrelevant as a concept
and was never organized as a line of defense. The only clearly demarcated boundaries were those of the provinces. Modern scholarship assumes that the Romans were capable of realizing in practice what they could not define verbally. זאת אומרת, הם עשו משהו, אבל הם לא היו מסוגלים להסביר את מה שהם עושים. והוא כותב, והוא מסכם את הדברים, הוא בוחן את הדברים ואומר, הוא מביא להם עשרות דוגמאות. הוא אומר, בכל מקום שהייתה גדר או מכשול, הצבאות הרומיים פעלו מאות קילומטר מעבר לזה. היו מרכזים שלהם, היו מלחמה מעבר לדבר הזה. הוא אומר, הרעיון של קו גבול, כפי שאנחנו מכירים אותו עכשיו, הוא היה פעל לפעמים לשנה, לפעמים לחמש שנים, בנקודות מסוימות, שהיה כדאי להקים גדר כזאת כדי לחסום נוודים, לחסום פולשים, אבל זה לא היה גבול, הרומאים לא התייחסו, לא היה להם את הקונספט הזה של גבול האימפריה. זאת אומרת, אני לא מבין מה השאלה, אם אתה לא יכול לשמור על משהו שהוא אימפריה, אתה לא יכול לשמור על קו גבול כזה, כן? אז מה המשמעות שזה? אין מפות, אין הסכמים על מפות. יפה, זה חלק מתאימים, כאילו כתבת את הספר של איזה. הוא אומר, אין הסכמים, אין מפות, אין תפיסה כזאת בכלל. התפיסה, הוא אומר, אנחנו, לימדו אותנו, שאנחנו למדנו על הלימס בתיכון, מי שלמד מאיתנו על התיכון, מי שלמד בכל מקומות. למד את זה כקו הגבול של האימפריה. הוא אומר, מה פתאום? בעיני הרומאים, הלימס, גם שצמן כתב את זה קודם, הלימס של האימפריה הרומית הוא האזור שהשתרע בערך מבאר שבע ועד סואץ. כל סיני הייתה חלק מהלימס. הלימס הוא האזור שאיפה שהכוחות שלנו הולכים ומדלדלים, ועד שאנחנו מגיעים לכוחות של משהו אחר. זאת אומרת, זה אזור, זה לא איזשהו ברוחב של 2-3 קילומטר. זה יכול להיות מאות קילומטרים, זה יכול להיות אלפים של קילומטרים. זה לא, זה איפה שהסוף, זה מין נבולה כזאת שבה הסוף של הכוח שלנו הולך ומתשתש במרחב. הוא אומר, לימס is an administrative concept. Intentioned as something separate from the empire's borders, and certainly not a single row of military installations erected for defensive purposes. כן, אתה כופר בזה. לא, אני רוצה לקחת את הטיעון שאמרת קודם, ולחיות את המדינות. אתה אמרת שחברה לא יכולה להתקיים בלי גבול לרכוש אישי, מסיבות שונות ומשונות. מדינות בתקופה הזאת היו בעיקר ארגוניים שגבו מיסים. כן. אז ההגדרה שאתה יכול להשתמש לגבול, לא במובן הגיאוגרפי של קו המקו, ההגדרה שאתה יכול להשתמש לגבול זה קצה השטח שבו אתה גובה מיסים בצורה מסודרת, בצורה ישירה, בניגוד למה שעובד מיום מלכות אחרות. זה סוג של, זה בחד של גבול. זאת אומרת, אתה מחליט... והרומאים ידעו איך הם גובים למס. אבל המס הוא רק חלק מהדברים. אני אלך עם הטעון שלך. אני אומר יותר מזה, לאנשים הם חיו בעולם מולטי גבולות, עד ימי הביניים ועד בכלל. עד שהמדינה כגוף מרכזי ריכזה את כל הפונקציות האלה שאנחנו מכירים אותם עכשיו. היה... מה? שהתפרקו ב-20 שנים. המושג של הגבול עובר מדיביליזציה עכשיו. הוא מתפרק לאלף ואחד גבולות שונים ומשונים. יש לנו, זה גם כן, פעם ראשונה שהתחלתי להתעסק בדבר הזה, ישראל עוד הייתה בלבנון. שאלתי סטודנטים, איפה הגבול שלנו בצפון? אז אמרו לי, תלוי. אז אמרתי, הנה ימי הביניים. יש גבול ביטחון, ויש גבול כלכלי, ויש גבול של הצבא, ויש גבול של הבנות בתוך הצבא. ויש גבול של שיירות כאלה, ויש גבול של שיירות כאלה, ויש גבול של חוק כזה, ויש גבול שאין בחוק. שהוא אחד מאלף גבולות שמלווים אותנו בכל כיוון שאנחנו רוצים. הרעיון של הגבול כ-all inclusive הוא רעיון מודרני. הטענה שלי היא שהגבול הוא דבר שמתפתח עם רעיון הסטייטהוד. זאת אומרת, הסטייט כפי שאנחנו מכירים אותה עכשיו, היא כל כך חזקה, שאפילו ברמה של איקונות, אנחנו עושים זהות בין מדינה לבין הצורה של הגבולות שלה. אני אצייר לכם אגף, אני אשאל אתכם מה זה, וכל אחד יגיד מה זה. כן. אני חושב שאתה מדבר עליו, אתה מקבל מבחינה סימנטית,
או אתה מתכוון לאיזושהי מחשבה פילוסופית הרבה יותר רחבה. כי אם אתה אומר, כאשר קמה המדינה המודרנית, סמי מודרנית, כן, אני אומר, כן. אולי קצת לפני. אז אוקיי, אז המדינה, המשלית, והשלטון הביורוקרטי, בקביעת מיסים, וכנ"ל וכנ"ל וכנ"ל, יוצרים איזשהו סוג של קו. כן. בין לבין. הבין לבין הזה כנראה שאתה קורא למחום. כנראה. אבל גבולות קיימים, אם זה התנה המרכזית שלך, שאז זה נוצר. אבל גבולות קיימים מה שקיים האחר. אני מסכים. מה זה האחר? האחר זה גם, זה מדבר, ופתאום יש הר. זה אחר. האחר זה הציבילטורי והברברי, ואז ביניהם יש... זה אני לא מסכים. מה שאתה כנראה קורא גבול. אני חושב לגבול מדינה, אני טוען שיש, אנחנו משתמשים במסמן הזה של גבול למסומנים מאוד מאוד מסוימים היום. אנחנו יודעים על מה אנחנו מדברים, כל אחד מאיתנו יודע על מה אנחנו מדברים, שאני אומר גבול. לא, לא, אני לא. גם אני לא. אני אגיד לך למה, חיים רמון חצה את הגבול ו... חיים איזה? רמון. חצה את הגבול. מה הוא עשה? הסכמתי, אתה נכנסת טיפה יותר מאוחר, אמרתי, אין חיים בלי גבול. אין חיים בלי גבול גוף. אין חיים, השאלה אם כל המדרג של הגבולות הוא קיים או שיש לו היסטוריה. אני כאן קצת נכנס לפוסטיות. אני טוען שלמושג הגבול יש היסטוריה. ברור, בראשית ברא אלוהים את השמיים. ואת הארץ. ואת הארץ. יפה. אבל הוא לא ברא את הגבול המדיני בין אמריקה לקנדה. בסדר, אבל לא יכול להיות הגבול המדיני בין אמריקה לקנדה. אני מסכים איתך, אבל זה לא אומר שכשבראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, גם יש את הגבול המדיני בין אמריקה לקנדה. זה לא חליפי. זה הגדרה קצרה. מה? הגבול המדיני... אני טוען שיש התפתחות. שנייה אחת, אני לא כל כך לא מסכים איתך. אני רק טוען שיש התפתחות. גבולות הם צורך פסיכולוגי, הם צורך פיזי, הם צורך לקיומה של כל חברה. תלוי איזה גבולות, והגבולות הולכים ומתפתחים. יש סוג של גבול. שהוא קיים אצלנו בראש. כשאנחנו רואים גבול, אנחנו לא חושבים על חיים רמון, למרות שזה הגבול הכי פרימיטיבי, הגבול של הגוף. אנחנו לא חושבים על חיים רמון, אנחנו חושבים על הגבול עם החיזבולה, או עם זה. עכשיו, הגבולות האלה, clearly demarcated, הם דברים שלא קיימים בעולם הרומי, כפי שאתם יכולים לראות בציטוט שמאחוריי, הם לא קיימים בעולם הערבי, הם לא קיימים גם... נניח, הלכתי לבדוק מפות של ימי הביניים, המפה עם מונדי. שם יש שם גבולות. יש שם גבולות של פרובינציות רומיות. תגיד, הפרובינציה הכי רחוקה היא הגבול של האימפריה. לא. זה בדיוק מה שאיזק אומר. זה קצת קשה לקלוט את זה. במפות הימי ביניימיות יש גבולות מן העבר. גבולות של פרובינציות ושל נחלות שבטי ישראל. הקרטוגרפיה הזאת מבוססת על ראיית עולם ההיסטורית. הם מתארים איזה מפה, אבל מכניסים בה את כל האינפורמציה שיש להם. והמפה הזאת היא לא רלוונטית לסדר יום הפוליטי שלהם. מפה של סדר יום פוליטי היא דבר שמתפתח. הגבולות הם נומינליים, הם סימנים קרטוגרפיים שאין להם שום משמעות, הם חסרי מסומן. דוגמה של מפה כזאת, לא נכנס לפרטים, אבל אתם יכולים להאמין לי, מפת הרפורד, מפת העולם משנת 1300, המפות האלה, כמו הרפורד, מציגות מציאות גיאופוליטית, לא סינכרונית. כל המקומות שקיימים, הם לא יהיו קיימים אף פעם ביחד. זה לא מפה. זה איזושהי... אבל מצד שני, זה לא מפה דיאכרונית התפתחותית, כמו שאנחנו רוצים לראות מפות שמשהו מתפתח והולך. כל האינפורמציה בפנים. התפיסות הדיאכרונית והסינכרונית מציגות רציפות לינארית של מושג הזמן. אני מסביר על דברים שקשה לנו לתפוס אותה, כשאנשים מתייחסים לזה. תפיסת העולם של הקרטוגרפים, של אנשים, של אנשים ימי הביניים, לא הייתה, הייתה סטטית. היא לא הייתה התפתחותית. שנייה אחת אני אגמור את הטיעון הזה. המפות, הנה תראו את המפה הזאת, מפת טורינו, אתם רואים למעלה את אדם וחווה, אתם רואים את גן עדן, אתם רואים כל מיני שטויות שיש כאן במפה הזאת. זה תפיסת העולם שם. היא סטטית, היא נוצרה על ידי האלוהים, היא מייצגת את סיפור בני נוח, את מעשה הבריאה וכדומה. הם לא מציירת משהו קונקרטי. הם מציירים את הגבולות הרומיים איפה שצריך, את הגבולות של... אבל הם לא... הטענה שלי זה שגבול נוצר
בצד כמוצרת מדינה, וחוץ מזה, ההבנה שהמציאות הזאת הפוליטית היא משתנה, היא מושפעת על ידי אנשים, היא נקבעת על ידי אנשים, היא נקבעת עם מושפעת של מדע המדינה, אז גם נתחיל להבין שצריך ליצור מפות. אנחנו חיים בעולם שעבר מהפכה, מבחינה סמנטית. אנחנו חיים בעולם שיש בו מפות, שיש בו קרטוגרפיה. אנחנו לא מסוגלים לפעול בלי הקרטוגרפיה, אנחנו לא מסוגלים לפעול בלי הקרטוגרפיה. ואני טוען שהגבול הוא דבר שמופיע החל מן המאה ה-16, ומאז אנחנו לא מסוגלים לחיות בלעדיו. אנחנו מגיעים לשדה תעופה בעיר זרה, אם אין לנו מפה, אנחנו הולכים לאיבוד. היום אנחנו נכנסים לעשות GPS, אנחנו הולכים לכל מיני. וכל דבר אנחנו מכניסים מפות קוויות, מפות קוויות, זה נכנס לנו לראש. אני אתן לכם דוגמה ממשהו שאני לא מבין, לא כתבתי עליו, אבל אני עושה את זה ככה בשביל אלה של דמצת מתמטיקה. בכמה צבעים אפשר לצייר מפה מדינית? מי יודע? אבל. וכמה אתה אומר? ארבעה צבעים אפשר ליצור מפה מדינית. זה משפט מתמטיקה. אתה לא נכתב. מה? של המאה ה-19. לא. מתי הוא נוסח? הוא רק זה משפט מתמטי שנוצר בו... זהו, במה הוא אמרתי? לא נשאיר לו חיבור. במילה זה מפתיע לך? בסדר. אולי זה... כן. המשפט המתמטי זה אומר שגבולות נוצרו, שאפשר לצייר מפה מדינית בארבע גבולות, לפני כן לא היה בזה צורך, אני אדלג על הדברים האלה, אני רק אומר לכם כך. הרעיון שיש גבול למדינה. מה היא אומרת? אני לא שומע. מה שהמשפט אמר זה שאפשר להסתפק בארבעה צבעים ולעולם משני צבעי קו לא יהיה אותו צבע, אבל את המשפט הזה מוכרח להוסיף. כשמשנה זה ביטל, לא יהיה אותו צבע, אבל... במשפט הזה יש סוף רק שאתה מצייר מפה מדינית. אין לו שום משמעות אם אין אטלס מדיני. מה? יש משמעות גרפית, אבל משמעות גרפית... זה לא נקרא שנזכות לו. שאטלסים הפכו להיות. עכשיו, הטענה שלי, ובקיצור, היא פחות חשובה לכלל הדברים, אני נכנס יותר מדי לתוך הדברים האלה, כי אני אוהב להסתבך, אבל הטענה שלי היא שגבולות, כפי שאנחנו מכירים אותם היום, שבניגוד למדינה המודרנית, שבה המדינה המודרנית מוגדרת על ידי הגבולות שלה, הקווים שלה, מדינה פרה-מודרנית מוגדרת על ידי מרכזים. עוד טיעון שאני אוסיף עכשיו בשביל קייטי ובשביל רובן בשבוע שעבר, על גבולות טבעיים, זה הדבר הזה. הפעם הראשונה שאני מכיר שבה רעיון הגבול הטבעי של צרפת הופיע בצורה פומבית, זה בנאום של דנטון לפני הקונבנציון ב-31 בינואר 1993, ואז הוא קבע משהו שאחר כך זעיפו אותו, שלחו אותו לרישליה, הוא כתב, הגבולות של הרפובליקה נקבעו על ידי הטבע, הריינוס, הפיאנוס, הפירני והאלפי. חשוב יותר להעניק לצרפת את הגבולות שהטבע העניק לה, וליישב את גבולות גליה עם אלה של צרפת, ולהחזיר כל מקום שהיה שייך בעבר לגליה. הטיעון הזה הוא טיעון פנטסטי, מה שאומר שם הדנטו. הוא אומר שגבולות טבעיים הם חלק מאיזשהו שיח, נקרא לו קולוניאליסט. יש דברים שלא שאנחנו רוצים להשתלט על הריינוס ועל כל הדברים האלה, זה שלנו, זה אלוהים נתן, יש לזה סנקציה דתית, אבל שוב, זה שייך לדיון אחר. סליחה, ראש. כן. האם נזרים לא היו אורגניזמים עם גבול חד משמעיים? מה? נזרים. בוודאי שהיה להם. לכל דבר יש גבול, יש גבול לדיוקסות, יש גבול להרים. אני אספר לכם איזה סיפור קצר, ובזה אני ארגיע לטענה הנגדית שמבוססת על איזה ואחרים. רוני, סליחה. זה ברור שהוא אמר את זה, אתה מייחס לזה משמעות מיסטית. בלי לדעת היסטוריה, זה ברור שהוא אמר את זה כי זה היה מרחיב את צרפת. הוא לא היה אומר את זה, אם זה היה מצמצם את צרפת.
תמיד גבולות טבעיים לא נמצאים בשטח שלנו, הם נמצאים מעבר לשטח, בשטח שלהם. זאת אומרת, הגבולות הטבעיים אף פעם, נניח, לא יבוא מישהו ישראלי ויגיד שהגבול הטבעי של ישראל הוא עמק ישראל. הוא אנר ניתן. את מבינה? זאת אומרת, תמיד הגבול הוא אקספנסיוניסטי בהגדרה. זאת אומרת, דנטון הוא דוגמה למאות רבות שיבואו אחריו. תמיד הגבול הוא אקספנסיוניסטי, תמיד הוא מפתיע איזה לבנסון של מישהו מעבר לשטח הזה. גבול הוא, גבול טבעי הוא אקספנסיוניסטי. אחר כך באים כל מיני גיאוגרפים ואומרים, אני יודע מה, הנילוס, הפרט הוא גבול, בסדר? לצורך העניין, גטיקה. אז למה הנילוס לא? הנילוס הוא פחות נהר מהפרט? הנילוס הוא אורך החיים של מצרים, לא? אז למה הוא לא הפך להיות לגבול של מצרים המזרחית, לעומת מצרים המערבית? הטענה שלי, לפעמים, יכול להיות קוניונקטורה מסוימת, אני לא פוסק את הדוקטורט, יכול להיות קוניונקטורה מסוימת שבה נהר הופך להיות לגבול, או אורך השרים הופך להיות לגבול, זה בסדר. אני לא רק צריך לחשוב על זה בתוך המסגרת התיאורטית. הטענה שלי שבימי הביניים מושג חשוב הרבה יותר הוא מושג הלימס. שיש לו הרבה מאוד שמות, פורור בערבית, מרקה באיטלקית ובאנגלית ובלטינית וכל מיני שפות אחרות. זה אזור שמסתרע בין מרכז של שליט אחד למרכז של שליט אחר. יש בו גבולות, יכולים להיות בו גבולות, לפעמים יש בו גבולות, לפעמים אין בו גבולות. אבל הגבול הוא לא הדבר הממשי. מתקנים בו כללים שונים. התושבים שחיים בו עשויים להיות נתונים להתקפות של האויב, המבצרים שמוקמים בו חייבים להיות מבוצרים יותר. נחזור לשאלה הראשונה. אנשים בונים מבצרים, הם משקיעים בזה הון תועפות. המשחק שהם משחקים בו הוא משחק על החיים שלהם. אם הם יעשו טעות ולא יבינו את הכללים שהם חיים בהם, הם ימותו. תאמינו לי, שוב, אנחנו יכולים לספר כאן סיפורים, אנחנו חופרים טבע. את המבצר שאנחנו חופרים, תפסו מוסלמים, שחטו את האנשים, ואתה רואה, מישהו מסכן, חטף חרב פה וחרב פה, וחרב מוריד לו את היד, אותו אחד, קצצו אותו לחתיכות. זה משחק על החיים. זה לא מפסידים כסף, זה לא, זה פליטים מזה. בוודאות. עכשיו, הטענה שלי, זה שבכל מקום נתון, יש את האזור של הליבה, ויש את האזור של השפה. ככל שאתה מתרחק מהליבה, אתה מגיע לספר, ובספר הכללים הם שונים. עכשיו בוא נסתכל מה שטענו לגבי המבצרים. כאן תרגמתי משהו מפה דשם, צרפתי, בספר מהספר שלו שיצא ב-28, כתוב בסניוריה החשובה הזאת של עבר הירדן, התנסה קו מבצרים על הפסגות, כמו שורה של שומרים קדמוניים, קדומניים, שהגנו על הכניסות ליהודה. זאת אומרת, התפיסה היא מקשרת בפירוש בין ההקפה, בין המבצר לבין הגבול. אחרים, כמו שאני אומר כאן, הדגישו את השליטה בדרגי הגישה אל פנים הארץ. המבצרים לפי הגישה הזאת הוקמו כדי לחלוש על הנקודות העיקריות שדרכן ניתן לחתור לארץ. איש לא הצליח להסביר, לאור שתי התיאוריות האלה, מדוע היו אזורים שלא הוקם בהם אפילו מבצר אחד? בקעת הירדן. בקעת הירדן זה שער לארץ, אין אף מבצר צלבני. תאמינו. אין. למה לא? אין דרכים מרכזיים. מה? אין דרכים מרכזיים. לא. בקלות אתה עובר מעבר הירדן לפה, צחוק. מהג'לון לכלום. אולי היית אורי הזאת לא נכונה. למה צריך להוסיף עוד היפותזות על תיאוריה המפקפקת מלכתחילה? אני לא משאיר לא נכונה תמיד. אני אומר, צריך לשאול עליה שאלות. אומרים את זה, עכשיו, למה הם אומרים את זה? כי זה העולם שממנו הם באו. מאז שנוצרה מדינת
המדינה המסודרת פחות או יותר הצרפתית, ניקח אפילו את המדינה האבסולוטיסטית, לא את מדינת הלאום המודרנית. ניקח את, אני יודע מה, את זמנו של לואי 14, ששלח את בובון להקים מבצרים מסביב לכל צרפת כולה ולחסום דרכי גישה, ויש בהחלט מחשבה רציונלית כזאת של הגנת הגבול. אבל זה לא הרציונליות של המאה ה-18. אז היא נראתה אחרת. היא לא נראתה במושגים של גבולות, דרכי הגנה, שליטה מרכזית וכדומה, זה לא קיים. גם איש, כמו שאמרתי, מדוע הוקמו מבצרים בפנים הארץ? יש מבצר ענק בלטרון, על מה הוא מגיע? צובה, יגדל צדק, תקום. הדרך שבין יפו לירושלים? בוא נספר סיפור. תראה שיש את הקבוצה קטנה, אני יכול לספר סיפורים. הייתי קטן, הייתי בשומר הצעיר. אז זה ההתקלות הראשונה שלי במבצרים צלבנים. ועשינו טיול בים לים, היה כיתה חית. לקחנו ארגזים כאלה על על הגב, עם כל האוכל, עם פרימוסים, ועם כל הדברים האלה, והלכנו, יצאנו מהים, מהגמיר, מהנהלה, לא זוכר, לא מנהל מהמיר, כל זה שני שם, לא חשוב, אילון. והלכנו, ונורא אהבנו הסברים, כי היה לנו נורא כבד. אז כל פעם שהיה הסברים, היינו מורידים את התרמילים, ושואלים הרבה שאלות, כדי ללמוד. ואני הייתי עם הילדים הטובים ששואלים שאלות, ואני זוכר את ההסבר, עמד שם המדריך מול המונפור, ואמר לנו, המונפור נבנה, הגנה על דרך חשובה, שוברת, וכולנו עקבנו אחרי יד שלו, יד ימין, מהים אל הערים. ואתם יכולים לראות חברה של זאתותים, מסתכלים מימין לשמאל, היינו עייפים, לא הפרענו לו בכלל, והסתכלנו מיד צד ימין וצד שמאל, ואני זוכרתי את ההסבר. וירדנו וישנו שם, ולמחרת המשכנו לאורך נחל כזה. עכשיו מי שמכיר את נחל זיו, אחרי חצי קילומטר דרך, נגמר את הדרך, אתה מתחיל לטרפס שם בכל מיני דברים, ואני כל הזמן הלכתי וצעקתי, איפה הדרך הזאת ממערב למזרח הזה נכנס לי בראש, זאת אומרת, בקלות אפשר לסרטט בכל מקום דרכים דברים לעשות את זה. אני עושה קצת זילות של הדברים האלה, אבל אני חושב שחשוב מאוד לחשוב עליהם בדברים כאלה. וכמו שאמרתי לכם, אני יכול להביא הרבה כאלה, הנס פרוץ דיבר על שלושה קווים, קו חיצוני שנועד להגן על קווים פנימיים. ניסיתי ללמוד את זה. מה קורה עם המבצרים הצלבנים? קודם כל, הלכתי ואספתי, כמו שאתם רואים את המפה הזאת, כל המבצרים שאיזשהו חוקר בתולדות הארץ הזאת הכריז עליהם כמבצר הצלבני. יש כאן מאות אתרים של מבצרים צלבניים. חלקם אתרים הלניסטיים, אתרים רומיים, אתרים ממלוכיים, אתרים איובים, כל דבר יש, כל דבר. וזה נובע מזה שהחוקרים הניחו שהביטחון הפיזי הוא הדבר החשוב ביותר שהעסיק את האנשים, וראו בביטחון ישוב, חזות הכל, כל ישוב פרנקי הוגדר על ידי מישהו כמבצר או מגדר, וכל המערכת הישבית תוארה כשרשרת של מקומות מבצרים. וזאת מפה מוכללת של כל המקומות, שזוהו, יש גם טבלה, מי שרוצה לדעת בדיוק מה זה מספר 123, אחר כך, כן. תחזור חזרה שנייה, לשקופית הקודמת. אתה אומר פה, על ידי חוקרים, אבל רק לפני כמה שנים, אני זוכר, אתה תוקף את העמדה של פראבר, על זה שהוא אומר שבגלל שלא היו יישובים צלבניים במרחב הכפרי, היו, אבל לא כל כך הרבה, אז בגלל זה הצלבנים לא שרדו פה, ואתה אחרי זה בא ומראה שהיו הרבה יישובים צלבנים בשביל לפגוע בטענה שלו, כן? לא, לא מפגוע בטענה שלו, זה מה שאני חושב. כן. אוקיי, אז עכשיו יש לנו... אז אתה אומר עכשיו שכל היישובים שכן בסקרים הארכיאולוגיים גילינו, אז עכשיו אומרים שזה מבצרים, אז מי טוען את זה? שורה שלמה של חוקרים, שוב, זה חלק מספר, שורה שלמה של חוקרים, יש לי טבלאות, יש ציטוטים, כל דבר, מי אומר על משהו מבצר? יש המון. אחר כך הלכתי ועשיתי משהו שהוא כמעט טריוויאלי, לקחתי בכמה עמודים של טבלאות כאלה, את כל המקומות, כל האתרים שהיה לי תוכניות שלהם זמינות. חלק מבצרים, חלק חוות. עכשיו, וסידרתי אותם על פי, באותו קנה מידה, זאת אומרת זה וזה, זה בדיוק אותו קנה מידה, של אתרים צלבניים,
והראיתי שישנם מקומות שמזוהים בתור, שמתוארים בתור מבצרים, למשל לטרון, סליחה, יש מקומות שמתוארים כ... אסור לגעת במסך, אני שוכח את זה, מקומות שמתוארים כמבצרים כמו מאיליה, ומקומות שמתוארים כחוות, אני יודע מה, בורג' בדוויל, ובורג' בדוויל שהוא חווה הוא הרבה יותר גדול והרבה יותר מבוצר מהמבצר. זאת אומרת, כל הדבר הזה, מה הוא בדיוק מבצר? ומתי אני קורא למקום מבצר? בימי הביניים, הביטחון הוא חלק מהווי החיים, או הצורך בהבטחת ביטחון הוא צורך בהווי החיים, בכל מה. אין יישוב שאין בו מבצע, כמו שאין יישוב שאין בו כנסייה. אתה לא יכול לחיות בלי מבצע, כמו שאתה לא יכול לחיות בלי כנסייה. מתי אתה מתחיל לקרוא למקום בשם מבצע? עכשיו, כל מבצע, יש לידו איזושהי שכונה, איזשהו כפר חקלאי. הכפר חקלאי הוא חלק מהמבצע? יש בורגוס, יש דבר, יש מושג כזה, לא כל כך משנה, בורגוס, האם הבורגוס הוא חלק מהמבצע, הוא לא חלק מהמבצע, הוא יישוב חקלאי? לפעמים זה גדל ונהיה עיר. האם זאת עיר מבצר? האם זה מבצר עיר? המילה עצמה, המילה מבצר היא מילה בעייתית. מה שכן ברור, זה שאם אנחנו הולכים בציר הזמן, זה מראשית המאה ה-12, אמצע המאה ה-12, סוף המאה ה-12, ראשית המאה ה-13, אנחנו רואים דבר אחד ברור. בלי להגדיר מבצר או לא מבצר, אנחנו רואים את גידול ההשקעה בתוך הדבר, בדברים האלה. זאת אומרת, מישהו החליט שהמבצר הזה מרבל, מגדל צדק, מספיק לו בשנת 1150, בשנת 1168 הוא בנה משהו שעלה לו פי 20 לפחות. זאת אומרת, משהו שהוא בעוצמות אדירות ביותר. עכשיו, בלי לקרוא למקום מבצר או לא מבצר, השאלה שלי היא גם ברמה הגיאוגרפית וגם ברמה הכלכלית, מה גורם לאנשים להשקיע במבצרים בגודל הזה? כמה עשרות שנים אחרי 80 מבצרים בגודל הזה? זאת אומרת, יש לנו כאן איזשהו קפיצות מדרגה מסוימות, כן. זה כבר שאלה היסטורופוליטית יותר של מאזק. מה שאני פתחתי בעבודה אני, של מאזן כוחות שמשתנה. ככה אני רואה את הדברים. אם אני נכנסתי לארץ, כבשתי אותה, עכשיו אני מתחיל ליישב ולחלק את הנחלות לאצילים כל מיני, מגיע אציל ובונה לעצמו כפר עם ביצור קטן לעשר הלוחמים שלו, ושלב יותר מאוחר, כשהמצב הביטחוני יחמין, אז הוא יבנה ביצור למאה הלוחמים שלו. כמו ש... בשנות ה-80, שני ג'יפים הסתובבו ושלטו על כל אזור המעלה, ועכשיו אתה צריך שתי חטיבות בגלל שהכנסת לשם הרבה נשק. אנחנו מסכימים, באופן כללי אנחנו מסכימים, תכף נפרד קצת, ותראה שהסיפור טיפה יותר מורכב ממה שנדמה. גם הקשר שבין המצב הביטחוני לבניית מבצרים בכלל. כל אלה מבצרים שהוקמו בין 1124 ל-1168, כאלה שאני מסכים שהם מבצרים. זה מפה שמתארת את המצב הביטחוני בשנים האלה. אין אף התקפה על האזור שבו הוקמו רוב המבצרים. אין אף התקפה מסודרת ממצרים ומסוריה, אבל יש עבדים. יש התקפה, כל החיצים האלה מתארים התקפות צלבניות. זאת אומרת, אם מישהו היה צריך להתבצר באותה תקופה, זה לא הצלבנים פה. אלא המצרים במצרים, ואז תראו, זה כמו היום. זאת אומרת, מי צריך להתבצר, סדרות או עזה? עכשיו... לא עזה, כי לעזה יהיה פולשים. אני, זה שאלה פוליטית. מה שאני טוען, אין, יש לי דעה. אבל אני אחסוך את הדיון הזה, אני אחסוך באירוע הנוכחי. אין קשר בין מבצרים. באופן... איפה? יש קשר שלילי? יש קשר שלילי. ככל שמצב הביטחון משתפר... הוא הפוך. מבצר, המספר המבצרים שמוקם, גדול יותר. וככל שהאזור הוא יותר שלב, יש בו יותר מבצרים. מה? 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 מה?
רגע, נגד אחד אני מסוגל להתמודד, לא נגד ארבעה. מה אתה אומר, מוטי? מה שאמרו פה. ברגע שאתה מונה מבצע, לא שווה לתקוף אותך, כן? אולי לא. בכל אופן, ברור שבאזור הזה של בקעת הירדן, שהוא אזור מסוכן, לא בונים מבצרים, ולא באזור של מרכז הארץ כן בונים מבצרים, הרבה יותר. אולי הסיבה היא בכלל משהו אחר. אולי הסיבה היא הפרטה. שאין מישהו מרכזי שבונה, תסתכל על כל היישובים שבונים לעצמם היום מערכות הגנה ללא קשר למדינה. אולי זה הסיבה, העניין הכספי. אני קראת הספר, למה? מה? קודם כל, אני די מסכים איתך. קודם כל, אני די מסכים איתך. זאת אומרת, העניין הוא, שוב, כשאנחנו מדברים על מבצר, על מה אנחנו בדיוק מדברים? האם אנחנו מדברים על טירה של בן אדם שבונה משהו בעל אדמות, לבית של אציל יש כל מיני פונקציות נוסף לביטחון, הוא רוצה להיות, לבלוט על פני סביבתו, להבטיח לו את הביטחון אישי שלא ייכנסו לו גנבים בלילה וישחטו אותו, שלא איזושהי קבוצה של אסטים תיכנס. מבצרים נבנים במצב של מבצרים, הם חלק מהתקורת איזה הפרטה, כן, איזושהי יזמות, אנשים משתלטים על אזורים שונים בארץ, והופכים אותם לנחלה שלהם, והתפרוסת באזורים השלווים בארץ היא פחות או יותר הומוגנית. איפה אין? אין במרכז השומרון, מסיבות שאני לא רוצה להיכנס אליהם כרגע, אין בבקעה, ודאי שאין בנגב, אין במזרח הגליל, ישנם אזורים שאין בהם. אבל באזורים שיש בהם ביטחון, יש בהם שלווה, אנשים בונים מבצרים קטנים. זה אחד. וכאן אני ניגש לכמה נקודות שאני רוצה לצאת. אני מעדיף לדבר על ביצור ולא על מבצר. לא, אני לא יודע מה זה מבצר. אני לא יודע את ההבדל בין מבצר לכפר ובין מבצר לעיר, בעיניי זה אותו דבר. ואני לא רוצה להיכנס לזה עכשיו. כל מצור על מבצר מגיע לסופו עם הגעת תגבורת, זה צריך לזכור. אם מישהו מתקיף מבצר בימי הביניים, זה כמעט אף פעם לא נגמר, זאת אומרת, זה נגמר, הם מצליחים לכבוש אותו מיד. ברגע שמגיע התגבורת, המצור נפסק. הוא נפסק והופך להיות לקרב יבשה. רוב מלחמות המצור במדינה הצלבנית הסתיימו בסופו של דבר בקרבות יבשה. עוצמת הביצור הנדרשת תלויה בעוצמת צבא יבשה, תלויה בהפוך. ככל שצבא יבשה יותר חזק, צריך פחות ביצור. אם אתה יודע שלוקח 24 שעות עד שיגיע התגבורת, אז אתה בונה ביצור ל-24 שעות. אם אתה משוכנע שהתגבורת תגיע ב-48 שעות, אתה בונה. ההגעה של התגבורת היא חלק, או ההגעה של הצבא, היא חלק מהותי מהמבצע. זאת אומרת, אי אפשר להטריד בין מבצע לצבא יבשה. ברגע שיש, ככל שצבא יבשה חזק יותר, כך לא נדרשים ביצורים חזקים, ולהפך. צבא יבשה חלש, לראות למלחמות מצור ארוכות שיותר, לא צריך ביצורים חזקים. אנחנו יודעים את זה בכל מצור צלבני. מתחיל מצור, קוראים לתגבורת. התגבורת נאספת במרחק מסוים מהמבצר, בדרך כלל מקום שיש בו מים ויש בו אוכל, מתאספים כל האבירים של המדינה ויוצאים לעזרת המבצר. זה מופיע בהסכמים. ישנם מבצרים, נניח, מבצר המערות בגלעד, הגיע מצור מוסלמי, התחיל מצור מוסלמי עליו, אמרו, למה לנו כל הסיפור הזה של מצור והרוגים והאבנים ו... בוא נחכים. אם התגבורת לא מגיעה תוך 10 ימים, אנחנו נכנעים, אם מקבלים את המפתחות, אנחנו הולכים הביתה. אם הם מגיעים תוך 10 ימים, במילא אתם הולכים הביתה, אז במקום לעשות מלחמה ולהערב, נחכה 10 ימים, וההסכם נשאר, ההסכם על... ויש שם שני הסכמים כאלה, נפלאים, בוא נחכה 10 ימים. זאת אומרת, האנשים בפנים, ה-expectancy, הציפייה שלהם לכמה זמן זה הייתה, הייתה 10 ימים. מה? אני אסביר לך, אבל נניח אם הגיעו להסכם כזה, עברו 6 ימים. 10. בסדר, 6. יש להם עוד 10 ימים לחפות עכשיו, כן? כן. לא, אחרי 10 ימים נכנעים. אני תכף אספר סיפור של מצור אחד שאני... מגיע הצבא המוסלמי, הוא מתחיל במצור. ברגע שמתחיל במצור, יוצאים שליחים לירושלים, אומרים למלך, צרים על המבצע. המלך שולח שליחים לכל המדינה, אוסף את כל המילואים, מילואים,
אוסף את כל המילואים ואומר להם, אני אף לצורך העניין המבצר, או המבצר שאני חופר ליד, הוא לא לצורך העניין, זה סיפור אמיתי, ליד גשר בוק יעקב, הצבא התכנס בטבריה. למה בטבריה יש ביצור, שיגן על האנשים שמגיעים ראשונים, חשוב. יש מים, יש אוכל. הם מגיעים לטבריה, עד שכולם מתכנסים, קצת מתאמנים, אימוני שירות, כמו בלבנון, מצטיידים וכדומה, יוצאים למלחמה. משך הזמן המינימלי הזה הוא 6 ימים. זאת אומרת, אם צלח הדין, במקרה שהסיפור שלי, שתכף נספר אותו, מתקיף את ואדון יעקב, את מצד הטרת, הוא יודע שיש לו 6 ימים שהוא בלתי מופרע. אם ב6 ימים האלה יוצא איך לפרוש את המבצע, הוא ניצח. אם הוא לא מצליח, הוא נכנס למלחמה עם צבא היבשה, כל חוקי המשחק משתנים ומתחיל משחק חדש. ושבו, בדרך כלל יש לנו נחיתות, כי הם באים רעננים, הוא כבר ב6 ימים בשטח, הרבה פצועים, הוא גם לא ערוך ל... בדרך כלל הוא יברח. זאת אומרת, זה ה... עכשיו, בשני מקומות, יש לנו חוזה כזה, שבאים אנשים ואומרים, לא 6 ימים, תנו לנו 10. אל תהרגו אותנו, אנחנו נהרוג אתכם. נחכה. יגיע תגבורת, אתם תברחו במילא. לא תגיע תגבורת בעוד 10 ימים מהיום, קחו את המפתחות של המבצע, וגמרנו, נכון על זה בשלום. אנחנו נחיה, אתם תחיו ו... זה משחק מעניין. זה היה בעצם בנים ומוסלמים? בעצם בנים ומוסלמים, תכף תשמעי משחקים עוד יותר מדהימים, כן. לא יודעת, תנצל את הימים האלה ונהיה את המשחק מתוך המבצע? מה? לא יודעת, תנצל את הימים האלה וכן לנסות את המבצע, ואז נהיה את המשחק מתוך המבצע? למה שהם יסכימו? זה קרה, זה לא קריך. אם את כובשת, אז גם אותך יכולים לכבוש, א', אם כובשת מבצע, אז גם אותו יכולים לכבוש. אבל... יש לך שם אוכל, מים? יש לך אוכל, מים, ככה אתה מחכה. המשחק יוכרע, או שהוא יוכרע במלחמה במשך 6 ימים האלה, ואז רוב האנשים שבפנים גם ימותו, אבל גם מבחוץ הם ימותו חלק מהאנשים. אבל היא... כשיש מצור כפול, הצלחנו לכבוש את המבצר, התגבורת הגיעה, ואז... בדרך כלל זה כבר עבוד, המבצר מת ואנשים מתו, תכף נראה את הסיפור הזה. יש מועדים קבועים שהעסק הזה נגמר. אחד המועדים הוא 6 ימים. עכשיו, כשהצבא צלבני המשיא כוחו עד לשלש 30 שנה, שצר מצור מוסלמי ממוצע 6 ימים בלבד. במשך הזמן הזה איך לא צריך לתקוף את המבצע ואין מפריע. באזורי הספר התארך משך המצור. מ6 ימים זה הפך להיות ל6.5 או 7. זאת אומרת, מ5.5 זה הפך להיות 6.5. זאת האמת, 6 ימים זה בממוצע. המוסלמים הרוויחו חצי יום כיוון שהם הגיעו יותר מהר, ועוד חצי יום כי לקח לאלה עוד חצי יום להגיע לאזורי ספר. נניח, מצור אלבניאס, לאנשים מדמשק, יש לו יתרון על מצור, למשל, על עזה. למרות שעזה גם כן איזה סוג של ספר, אבל יותר קורה למרכז של המדינה. תלוי לאיזה מהירות אתה יכול להביא את האנשים שלך, ו... אז קודם כל, גבולות הזמן של הסיפור הזה, גבולות הזמן של המשחק הזה על החיים, הם ברורים. עכשיו, הצלבנים עד שנות ה-60 של המאה ה-12 בנו מבצרים קטנים. בדקתי את כל האינדקסים של זה, גם קייטי עזרה לי ויגאל שפירא, שהתלמיד שלי, בדקנו את כל ה... מרכיבים של המבצרים, למשל חומות, החומות של המבצרים הקטנים הקודמים, הרוחב הממוצע של 102 מטר, כאן הרוחב הוא 4 מטר, הטרת 4.30 מטר בממוצע, 4 מטר חומות זה הרבה מאוד כסף. בשנות ה-60 של המאה ה-12 שמו הצלבנים, הבינו הצלבנים, זה התחיל חדר למוחם, שמבצרים באזור הספר של המדינה, נופלים בהתקפות פתע. כיוון שלא היה צבא, הצבא היה מפוזר במלחמות במצרים ובדמשק וכל מיני מקומות, נפלו מבצרים מבצרים. ואז הם פיתחו פלטפורמה חדשה. מבצרי גבול? מה? מבצרי גבול? לא. אני אתן לך, כל מבצר שהוא יותר קרוב לאזור הוא לא גבול. כי אין גבול. זאת אומרת, אף אחד לא משתמש במושג. הם המבצרים שיותר, הם מבצרי הספר, מבצרי הלימס, מבצרים שנמצאים באותו אזור שהוא קרוב, למשל, כוכב הירדן. כוכב הירדן הוא מבצר שיותר קרוב לאזור של המוסלמים מאשר למרכז הארץ. אתה רואה מין גל כזה של מבצרים, מבצרים קונצנטריים, הם נקראים שמתחילים באזורים היותר קרובים לאויב,
ולאט לאט הם גולשים פנימה, עד שבסופו של דבר הם הופכים להיות למבצרים שירתי וכדומה, במרכז הארץ, במרכז הארץ ממש. עכשיו, הסוג הזה של מבצר, כשבוחנים אותו, רואים שורה שלמה של פיתוחים, שורה שלמה של פיתוחים טכנולוגיים שנועדו לדבר אחד, להרוויח זמן. הרעיון היה שאם לא מגיע תגבורת, אז אנחנו חייבים להרוויח זמן. כי המשחק הוא לחיים. אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו שאנחנו נבנה מבצרים שאפשר לשטוף אותם ולכבוש אותם בתנופה אחת. אז מה היה הרעיון הבסיסי? הרעיון הבסיסי היה לבנות קודם כל מבצר בתוך מבצר. נופל למבצר החיצוני, אתה עדיין יכול להיכנס לתוך המבצר הפנימי ולהחזיק בו מעמד. בין המבצר, בין שניהם, אתם יודעים מה, אני אתן לכם מבצר שנשאר פחות או יותר שלם את התוכנית שלו, כדי שאנחנו נראה, נחזור תכף לזה. המבצר הזה של קרק דה שבליה, שהחלק הפנימי שלו זה מבצר קונצנטרי, אנחנו יכולים לראות מבצר בתוך מבצר, ביניהם, בין שתי החומות האלה ישנם אולמות עצומים מכוסים בקמרונות אבן, שעליהם אפשר להעמיד מכונות מלחמה, קטפולטות, ולזרוק אבנים אל מעבר לחפיר. גם החפיר מנע התקרבות של האויבים. בתוך המבצרים האלה נושם דגש עצום על אגירה של כמות גדולה של מים. למשל בכוכב הירדן עשיתי חישוב, על פי חישובים של אוניות, כמה מים יש להם, כמה אנשים יכולים להזיק, כמה ימי אדם יכולים להזיק בכוכב הירדן בין עונת גשם אחת לעונת גשם שנייה. זאת אומרת, אין כמעט מצב ששנה שלמה עוברת בלי איזה שניים שלושה מתחי גשם שיכולים למלא בורות מים. זה העיקרון של המדבר, בורות מים זה הדבר שמחזיק מבצרים. אז בין גשם לגשם, שזה 300 יום, הגעתי למסקנה שיכולים להתקיים שם 300 אנשים באספקת מים של 7 עד 10 ליטר ליום, שזה באוניות, זה מה שמוקצב לאנשים לחיים. 7 ליטר ליום, 300 אנשים, זה מה שיכול להחזיק מעמד במבצרים האלה. גם כמויות של אוכל. גם המבצרים האלה נבנו הרבה יותר גבוהים. שמה גובה? מה? פשוט על התוקף, אתה גם אתה רואה יותר. אז מה? גם על התוקף, וגם אתה רואה יותר. אתה לא רק רואה, זה פיזיקה, פיזיקה, מכניקה, כיתה י'. סיר זימנסקי בדיוק, מכניקה, בליסטיקה. הדבר היחידי שקובע, אם יש לך, הדבר היחידי שקובע זה הזווית של הירי ומהירות הלוע. זה קובע את המרחק. אם אתה נמצא יותר גבוה, כמה שאתה נמצא יותר גבוה, אתה מרוויח במרחק את הגובה שאתה נמצא. אם אתה יותר גבוה מהאויבים שלך, יש אזור שבו האויבים שלך מתקרבים ומקבלים אבנים על הראש, ולא יכולים להחזיר חזרה. אתה יותר גבוה ולכן יותר רחוק. זאת אומרת, זה, הם למדו סיר זימנסקי, הם למדו מכניקה. זה עוד התקופה, אגב. מה? זה הספר בעת מאותה תקופה. זה מה? הספר בעת מאותה תקופה. כן. עדיין, אני רואה מה שהבן שלי לומד בפיזיקה עדיין, אם היה פותר יותר תרגילים על קלונס נתקע מהתנה וזה. המבצרים הקונצנטריים עלו און רב. עלו את השלב הראשון, החומה הפנימית במבצר שאנחנו חופרים בעטרת, הגיע ליותר מ-100,000 מטבעות זהב, ועלות המבצר הסופי הגיע למיליון מטבעות זהב במקרה של צפת. 100,000, איך אנחנו יודעים? במבצר שיש לי כאן, אני, המבצר הזה, בוואדי אום יעקב, במצד עטרת, ליד גשר בנות יעקב והירדן, השלימו את בניית החומה הראשונה, תכף נגיע גם לסיפור הזה, ואז החליטו המבצר הזה כגמור. כי המבצר הגיע לרמת ביצור של המבצרים שהיו פעם, לא המבצרים הקונצנטריים, הגיע למבצר, אתם איתי או שאני מדבר עם עצמי? זאת אומרת, מבצר בתוך מבצר. השאלה אם אתה בונה קודם את החומה החיצונית או קודם את החומה הפנימית. שאלה של היגיון. מה אתם הייתם עושים? אמרתי לכם שפנימית.
הפנימית היא קצרה יותר, היא מבטיחה ביטחון, היא פחות מבוצרת מהחיצונית, ולכן בונים קודם כל את המבצר הפנימי. ברגע שגמרו את המבצר הפנימי, המלך הצלבני, בוד בן הרביעי שנכח שם, יכריז על המבצר הזה כגמור וחזר לירושלים. הטמפלרים נשארו כאן בתוך המבצר הזה. ברגע שהמלך מסתלק, מתחיל מסע ומתן כלכלי. מי ששאל אותי אם זה מסע בין צלבנים לבין מוסלמים, מגיע שליח מצלח הדין ומציע הצעה. נתנו לי 60,000, אני אתן לכם 60,000 מטבעות זהב, תלכו מי. עכשיו, הוא אומר לא, לנו זה עלה יותר. התחילו להסביר לו כמה שזה עלה וכמה שהשקיעו. חזרו השליחים של צלח הדין, חזרו אחרי יומיים ובאו עם הצעה בטר, יש מכרז על מבצר. הם מציעים 80,000. 80,000 מטבעות זהב. הצלבנים עושים להם חישוב. אמרו, לא, זה לא מספיק, אנחנו רוצים יותר. הגיעים עם 100,000 מטבעות זהב, גם כן הצלבנים שולחים אותם חזרה, מסבירים להם כמה שזה עלה הכסף. ואז התקיים דיון, לא משנה, הסוף הוא 100,000 או 120,000, לא כל כך משנה. מתקיים דיון בחצר של באוהל של הסולטן, של צלח הדין לרחוב משם, האם שווה לנו להשקיע במבצר הזה 100,000 מטבעות זהב ולקנות אותו, או שעדיף לנו להילחם. באים המפקדים שלו, פסקי הדין ואחרים, אומרים, תן לנו 100,000 מטבעות זהב. אנחנו נגייס עם זה חיילים. נלך לכופרים לשחוט אותם, ה100,000 מטבעות יישארו אצלנו וגם נקבל את המבצר. זאת אומרת, וכך היה. עכשיו, לצערי, אין לי את מספר האנשים שמתו, אין לי את מספר האנשים שמתו בכיבוש המוסלמי, אבל יש לי את מספר האנשים שמתו מטעם הפרנקים. 800 אנשים, וכך אתם יכולים לעשות איזשהו חישוב מסוגם, בנוסח שלכם, כלכלנים, כמה שווים חיי האדם, חיי האדם בתקופה הצלבנית. זאת ועוד. אחד הדברים המעניינים זה שאחרי שהמבצר הזה נכבש, אחרי שהמבצר הזה נכבש ב-29 בחודש אוגוסט 1179, פחות משנה אחרי שהתחילו לבנות אותו, אחד מאלה שהצטרפו לצבא המנצח, הצבא המוסלמי, היה משורר. הוא נקרא אל-סעתי, הוא השען המדמשק, והוא כותב, כמנהג המוסלמים, הוא כותב שירה על הכיבוש של המבצר הזה. והוא מספר, ויש שם, ובין היתר הוא ואחרים שמתארים את הדבר הזה, עושים חישוב, אחד מהם בא ואומר, תראו איזה מבצר הזה. יש בו 20,000 אבנים רק בחומה, שכל אחת מהן שווה לפחות 4 מטבעות זהב. זאת אומרת, החבר'ה, אחרי שנגמר הסיפור, הסתובבו שם במבצר ועשו חישוב, האם הם הציעו הצעה גבוהה מדי בתוך במהלך הגיבוש של המבצר, או שההצעה הזאת הייתה סבירה. עם 80,000 מטבעות זהב עבור רק האבנים לבדם, בלי כל השלל, הלוחמים וכדומה וכדומה, ודאי שעשינו עסק טוב. עכשיו, אפשר לשאול? בטח שאפשר לשאול, למה? כן. כן, שאלי. שאלה שמטרידה אותי מחיינו הנוכחים. כן. מה קורה עם השלטון המרכזי? הם עושים את המשא ומתן על המבצר הפנימי הזה. מישהו המשיך לך לבנות המבצר החיצוני? בוא נחזור להתחלה. מנקודת המבט שלנו, כן. זה כמו של, שחיילי, נקרא לזה, גדוד הנגב, זה נקרא גדוד 300 שם, זה שהיה מחזיק בדרך כלל את פילדלפי. כן. היה מנהל מסע ומתן עם החמאס. כן, בדיוק. על מכירת, איך קראו להם שם המוצבים האלה. והיו מנפשים אותם, אומרים חבר'ה, למה? תסתכלו איזה מתכת, תראו איזה מגדלים, תראו איזה נשק אנחנו עושים לכם כאן. מה? אנחנו, תביאו יותר כסף, החמאס היו מנהלים מסע ומתן. לא, והג'יהאד היה אחרי זה בא ואומר, אנחנו תמורת אותו כסף, אז אנחנו נגמור. ישראל היא מסע ומתן, פה יש ספציפי, הצטרפות לזה לישראל. בבקשה. בסדר, אבל גם בעולם לאומי, גם בעולם לאומי, שבו האידיאולוגיה שקובעת היא אידיאולוגיה לאומית, מתנהלים. הדברים האלה שאני מתאר לך זה
זה כרוניקות מהמאה ה-12, זה כרוניקות ערביות בכלל, זה לא... זה מה שיש, זה החומרים שאנחנו משתמשים בהם לצורך העניין הזה. כן. לא, אבל זה אומר שהמלך בכלל לא עקב אחרי מה שקורה. מי שאישר את הבנייה של סיום בניית המבצר הפנימי, בזה נגמר החלק שלו, השלטון המרכזי עזב את הכל ככה לניהול האנשים שישבו במבצר? לא. במקרים אחרים, יש לנו שניים, שלושה מקרים מהסוג הזה. במקרים אחרים שבהם נפל מבצר, שוב, מבצר המערות בגלעד, מבצר המערות בגליל, ועוד שני מבצרים, במבצר השלישי הם הפסיקו לטעון את זה, הייתה טענה של בגידה של החיל המצב שמכרו את המבצר למוסד. זאת אומרת, זה לא איזה דבר שאנשים לא האמינו בקיומו. עכשיו, האם באמת היו מוכרים את המבצר הזה או לא מוכרים את המבצר הזה, אני לא יודע. המסע ומתן נכשל במקרה הזה, הוא נותן לנו אינפורמציה שלא תסולה בפאז. אחד הדברים שמעניינים אותי, אני לא אכנס לתוך הדבר הזה כאן. נחזור ל... אתה רצית לשאול משהו? שאלה יותר כללית. כן. כאשר זה להתחלת הדברים שלך, אתה מדבר על מושגים כמו גבול ונבצר, כמו שהתחלת, גבול, תופעה, אני רוצה להגיד עולמית, אירופאית, מזרח תיכונית כללית, כי עכשיו אתה קפצת מהמזרח התיכון, בתיאור של נבצר, ואתה יכול להגיע לגבול, מציאות מקומית. אבל הדיון שלך בהתחלה, של הגדלת הגבול, כמה שדיברת כבר דיון כללי ימי בינינו, של המאה ה-12. אם אתה יוצר פה איזשהו סוג מסגרת מושגית כללית לתקופה, בין אם זה ארץ ישראל ובין אם זה אירופה, או שיש פה ייחוד מקומי, אזורי. אתה שואל לדעתי, זה תופעה כללית. מה שקרה? אז אם זה תופעה כללית, ככה אני אמדתי אותך בהתחלה. אז גבול זה איזשהו סוג של חשיבה כללית שכנראה התפתחה במאה ה-12. לא, התפתחה יותר מאוחר. יותר מאוחר אפילו, לדעתך. אבל גבול זה חלק ממרחב. מרחב זה חלק מתרבות. תרבות מתפתחת במקומות שונים. לכן אני אצפה שהתפיסה של גבול ושל מבצר יהיה שונה, בוא נגיד פה בארץ ישראל, במאה ה-11-12, מהתפוסה בגבול המזרחי של האימפריה הרומית הקדושה מול המיצור של הסלאבים. וכך גם מבצר, או מבצרים לאורך החוף הבלגי שנועדו למטרות מסוימות, לא רק כיבוש, הגנה, אלא גם לאקשרי וכאבה, שונים מהמבצרים שאתה פה מתאר באזורים ארץ ישראלי, מכיוון שמבצר זה חלק ממרחב, מרחב שבו יש לנו גבול, זה חלק מתפיסה תרבותית, אזורית, אז לא יכולה להיות תפיסה כללית, או שמה כן. אולי גבול שאתה מדבר עליו, הסוף, הוא חלק מתרבות מודרנית שהתפתחה רק במאות השנים האחרונות בכל מיני מקומות ולא הייתה קיימת קודם. לא. רגע, שנייה אחת. בוא אני אדבר איתך על מקדונלד. אני אדבר איתך על גלובליזם, אני אדבר איתך על מכוניות, אני אדבר איתך על אלף ואחד דברים, על תרבות פנאי. כל מיני דברים שאתה מלמד אותם, שהתפתחו בעולם המודרני, לא היו קיימים קודם. כן היו קיימים. זה הייתה השאלה הקודמת שלנו. המושג של גבול, תמיד היה קיים. בטח שהיה גבול של תרבות. אז אני טוען. היה גבול. אבל אנחנו נתחיל את זה. במטריצים, בשעשונים של הרומאים, ודיברו על גבול. אז הטענה שלי, ששוב, יש לנו ויכוח, אנחנו לא מסכימים. אני יכול להרחיב את הדיבור, אני יכול להגיד לך ככה. הטענה מהסוג שלך, וכן בכל אחד מהמקומות שעשית את ההרצאה הזאת, בצורה קצת יותר מכובדת עם עניבה והכל בכמה מקומות בחיים. פעם ראשונה שיצאתי את זה, זה היה בסנט אנדרוס, בסקוטלנד, וחבר שלי אמר לי, נדמה לך שאתה כותב מאמר, אתה כותב ספר. תראה, יציקו לך בכל מקום שיגידו לך, אצלך זה עובד, במקומות אחרים זה לא עובד. אחר כך יצאתי בכמה מקומות, בסוף הגעתי לקולג' דה פרנס, מקום מאוד מאוד מכובד, דיברתי אפילו בצרפתית, ושם אמרו לי, זה אולי עובד בארץ ישראל, אצלנו בטוח יש. אז אני ישבתי חודשים ארוכים, ועברתי על תעודות ועוד תעודות ועוד תעודות ועוד תעודות. כל הדבר עובר כחוט השני. גבולות פוליטיים לא מוכרים. לא מופיעים בטקסטים. מתואר מקום מרכזי אחד, אצל האנגלים, מקום שני בצרפתי, החוקר המודרני העביר ביניהם קו, ובחר את משהו שנראה לא מתאים, נהר, ער,
זאת אומרת, החוקרים המודרניים לוקחים את הטקסט, ולא, אני אתן לך דוגמה כאן בארץ. ב-1283, צלבני, יש מה? נגיד את זה ככה, לפני 20 וכמה שנה פרסם ארכיאולוג ישראלי, דן ברג, מאמר שנקרא הגבול האחרון של ממלכת ירושלים הצלבנית. מאמר הופיע ב-Israel Exploration Journal, והוא עוסק בהסכם האחרון שבין קלעון לבין ממלכת ירושלים הצלבנית. עכשיו, ההסכם, המאמר נקרא הגבול האחרון של ממלכת ירושלים הצלבנית. אתה מסתכל בהסכם, המילה גבול לא מופיע שם, לא בלטינית, לא בערבית, לא בשום שפה שאתה יכול לעלות על הדעת. יש רשימה של כפרים ששייך לצלבנים, ויש רשימה של כפרים ששייכת למוסלמים, ודן ברג העביר ביניהם קו. גבול, נכון? לפי מה שאתה אומר שם, גבול. אבל אתה מסתכל עוד יותר ברשימה, ואתה רואה שיש עשרות כפרים בצד הצלבני שהם משותפים לצלבנים ולמוסלמים, ויש כפרים כאלה גם בצד המוסלמי שהם משותפים לצלבנים ולזה. זאת אומרת, הגבול הוא בראש שלנו, כי אנחנו מותנים באופן אנכרוניסטי, בצורת מחשבה שמזהה מדינה עם גבול. עכשיו, אני אגיד לך דברים שאני שהם ברורים לחלוטין. גם בתפיסת המדינה, אנחנו חושבים על מדינה כשטח. האם האיש מימי הביניים מתייחס למדינה כאל שטח? התשובה היא, בשלבים הראשונים שלילית. למשל, המלך אנגליה, במאות ה-11 ו-12, ה-13 זה מתחיל להתחלף, אבל זה לא לגמרי, קורא לעצמו רקס אנגלור, ולא רקס אנגלי. המלך הצרפתי קורא לעצמו רקס פרנקו, ולא רקס פרנקי. למור, אני המלך של האנגלים, אני המלך של האתנוס, אני לא המלך של הטריטוריה. הזיהוי של אתנוס וטריטוריה, שאנחנו מתייחסים אליו כאל טריוויאלי, הוא לא טריוויאלי בכלל. תקרא את הטקסטים, תראה מה שאנשים האלה אומרים, לפני שאתה מכניס את הבייסס המודרניים שלך בקריאת טקסט. עכשיו, אבל אני חוזר כאן לאנשים האלה. האנשים האלה ידעו שהם צריכים לבנות כאן מבצע. למה? אבל הם בנו שמבצע, אבל יש לנו עובדים כי בוודאי... נגיד, מה המבצע הזה? אז בוא נספר את הסיפור. יש לי עוד כמה דקות, אדוני היושב ראש כנסת נכבדה. יש לי עוד כמה דקות, אני אגמור. אני אספר לך את הסיפור. הסיפור התחיל בשנת 1177, בחודש נובמבר 1177. צלח הדין בטוח בכוחו, חודר לתוך המדינה הצלבנית, הוא מגיע עד לתל גזר. מון ג'יזר, נקרא היום המושבה הזאת, איך קוראים לה שם? מה? לא לא חולדה, שם. כרמי יוסף. כרמי יוסף, זה המושבה האחרון שנוסדה בזמן שלות הליכוד ב-77. הקימו שם המושבה לטובת כל האנשים הליברליים שקיבלו שם מקומות, לא חשוב. זה שחיתות ישנה, זה לא שחיתות חלשה, אנחנו מדברים. כרמי יוסף, מול כרמי יוסף יש תל גזר, ושם התנהל קרב בין צלח הדין. הקרב הזה הוכרע בניצחון מוחץ של, של, של הצלבנים. צלח הדין נמלט באור שיניו, העול שלו נפל בידי הצלבנים, שזה עלבון גדול. הוא הגיע עד לסיני, ושם כדי להוסיף עלבון על בושה, תקפו אותו הבדואים והיכו בו מכות נמרצות. זאת אומרת, הבדואים היכו את הסולטן, שזה אין גבול לבושה הזאת. השנה, נובמבר 1177, המלך בירושלים הוא מלך מצורע, בועד בן הרביעי, ולפי מה שאני הצלחתי להעלות מתוך הטקסט, אני יכול להביא לכם את הטקסט, אבל חבל על הזמן, באים הטמפלרים, אלה שבנו את המבצר הזה, למלך אומרים לו, בואו ננצל הצלחה ונבנה מבצר במעברות יעקב. מעברות יעקב זה אחד משני המעברים היחידים שאפשריים בירדן, מארץ ישראל לדמשק, וכך נעים לדמשק. נבנה מבצר אמרנו בשטח של המוסלמים, במעברות, בלימס של המוסלמים במעברות יעקב. זאת אומרת, למרות שזה נמצא ממערב לירדן, זה נחשב לאזור מוסלמי. אין כאן גבול טבעי או משהו כזה. זאת אומרת, זה נחשב לאזור של מוסלמים. ואז, אחרי שמה שהם משכנעים אותו, זה היה נובמבר 1177, נובמבר 1178 מגיעים הצלבנים למקום הזה, עם המלך הצלבני, מתיישבים במקום הזה. עכשיו, כדי לשלוט על הדרך, למה אתה חושב בנקודה? אני חושב שזה לשלוט, בהחלט לשלוט. זה לא שזה לשלוט על הדרך. הדרך הזאת שעוברת כאן למטה, אולי נראה את המפה הקודמת, צילמנו אותה קצת יותר גבוה באוויר. הדרך הזאת כאן,
חוצה כאן את מעברות הירדן, והוא לא מהצד השני למעלה, הדרך הזאת היא דרך הים. לא פחות ולא יותר. רק שנייה, יש לנו עוד כמה דקות, אז אני רק אגמור אותה. שאמרנו שזה לא שליטה על המעברה, המעברות, כי אתה לא יכול לחסום אותם, זה להרוויח זמן התראה. לגמרי. אבל לצורך העניין, שיירות עוברות כאן, אפשר לגבות מהם מיסים. שיירות, בזמן שלום, אפשר לגבות מהם מיסים במקום הזה. הם בונים את המבצר, ואז באים המוסלמים ואומרים, בונים לנו מבצר באזור שלנו על מעברות הירדן. באותו זמן הצלבנים בונים עוד מבצר בסיטואציה גיאופוליטית דומה, בהונים, במרגליות. גם כן, האזור שיוצא מהאזור המוסלמי לאזור הצלבני, וזה הם לא נוגעים, זה לא מעניין אותם בכלל. כאן זה מעניין אותם בעיקר כי יש כאן גם מקום קדוש מוסלמי. ב-1178 מגיעים כאן הצלבנים ונשארים כאן במשך 6 חודשים. במשך 6 חודשים האלה נמצא כאן כל הצבא הצלבני. זה גם כן, זה סיפור, הוא סיפור מעניין, אני אספר אותו לסוף ההרצאה הזאת. אנחנו יודעים גם כמה אנשים נמצאו כאן, אנחנו יודעים מי היו האנשים שנמצאו. כי בזמן שהמלך היה כאן, את כל התעודות הוציאו מפה. אז התעודות יש עליהם עדים. העדים, אנחנו יודעים כמה החיילים היו באים עם כל אחד מהעדים האלה, אז אנחנו יודעים פחות או יותר איזה אנשים היו כאן ומה הייתה רמת החשיבות שלהם. והם יושבים כאן, ותוך כדי כך בונים כאן את המבצע. המבצע הוא מלאכת מחשבת של בנייה, יש כאן צבא עצום, ואין צורך, הוא כל כך גדול, שאחרי שהצבא עזב נשארו כאן 1,500 איש. זאת אומרת, זה נותן לכם בני מידה. צריך להכיל אותם, צריך להשקוט אותם, צריך לבנות את המבצע הזה במהירות הגדולה ביותר. למה במהירות הגדולה ביותר? במהירות הגדולה ביותר, כי בזמן שבונים את המבצר הזה, אנשים האלה רחוקים בבית, פשוט מאוד, וצריך שיהיה להם משכורת. המלך משלם לאנשים שנמצאים שם על כל יום שהם נמצאים, והוא צריך גם להכיל אותם. אז הוא לוחץ שזה ייגמר מהר, וגם הם לוחצים, כי הם עזבו, לא יודע מה, ילדים בוכים, אישה בהיריון, לא יודע מה, עסקים קורסים. הם עוזבים את הבית לתקופות שנמשכות חודשים ארוכים. הכל כאן מתוכנן, יש לא דין היוונות. הם מתחילים את העבודה בהתחלת חודש אוקטובר. לפני התחלת חודש אוקטובר אי אפשר לעבוד באזור הזה. אי אפשר לעבוד באזור הזה כי החום הוא כמו בגילום, ומשום שאין שם טיפת מים. הם מגיעים כאן בתחלת אוקטובר ועובדים עד לראשית חודש אפריל. במשך הזמן הזה הם בונים את היסודות של המבצר, הם צריכים להסיע את האבנים. עכשיו, למה אני מספר את כל הסיפור הזה? כי כדי להקים את המבצר הזה, הם צריכים להביא הכל מהבית. הם לא יכולים לסמוך על שום דבר לקנות במקום. זאת אומרת, אין פלאפון שאתה יכול להזמין הכל מראש. הם צריכים להביא איתם למשל את השברים, את העגלות. למה אני אומר שזה מתוכנן? כי מישהו בירושלים היה צריך לבוא ולהגיד כמה עגלות צריך. כמה עגלות צריך כשהקים שצריך? כמה בנאים, כמה סטטים, כמה עגלות זו שאלה מעניינת. אחד הדברים שעשינו חישוב בתוך המבצר, עשינו חישוב, למשל, כמה שוקל מבצר. וכמה יכולה העגלה לשאת. וחילקנו את כמה שוקל המבצר לכמה יכולה העגלה לשאת ולמספר הימים שהיו שם, והגענו לסדר גודל של כמה עגלות היה צריך להביא. והשווינו את זה גם ממצאים אמפיריים שם בסביבה. זאת אומרת, יש כאן איזה עבודה, מה? מה סדר גודל? עשרות. עשרות מלבד? כן. כי המחצבה שלנו נורא קרובה. כן, לא, יש לו מחצבה בקיבוץ גדות, אבל המחצבות קרובות. אבל זה חלק מהנתון. אפשר לעשות יותר מאשר מהמלאכת ביום. אחד הדברים שצריך לחשב זה כמה המחצבה קרובה למבצר. אנחנו עושים חפירה בגילי מקסם. זאת אומרת, לקחת את האבן הכי גדולה במבצע למשל, שהיא המינימום של המקסימום שהעגלה יכולה לעשות. אתה שם את האבן הזאת על עגלה, ואתה אומר, עגלה יכולה לעשות לפחות את האבן הזאת, כי אי אפשר לחלק אבן לשתי עגלות. זאת אומרת, אבן אחת. לוגיקה פשוטה. ואז אתה אומר, אם זה הכמות שהעגלה יכולה לעשות, והמבצע שוקל כך וכך, והם עבדו 200 ימים מינוס ימי הגשם, מינוס ימי החגים, שלא נופלים למי גשם, בשנה ממוצעת, זה לא כל כך מסובך לחשב, אבל זה נחמד. ואתה מחשב את כל הדבר הזה ב-100,000, ואתה עושה חשוב כמה עולה יום עבודה בהקמת מבצע. זה נחמד, הדברים האלה, זה משחקים. בסופו של דבר,
רוצים לקנות מהם את הדבר הזה, והם באים ואומרים, 100,000 זה לא, זה עולה לנו יותר. זאת אומרת, 100,000 הוא נפלא בשביל החוקר, לנו זה עולה יותר. ואז הם צריכים, אז המוסלמים מתקיפים את המבצר, מתקיפים את המבצר, וזה חלק מהתוצאות של ההתקפה הזאת, אני לא אכנס לתוך הדברים, לתוך הדברים האלה, זה מאגר של סוסים שנשחטו שמה ונזרקו ואפשרו לנו להתחיל במחקר על הסוס האמבינאימי, זה חיצים מיוחדים שקייט כתבה עליהם במאסטר שלה שיכולים להרוג סוסים, זה המבצר מלמעלה וכאן אנחנו אולי נגיע לאיזושהי מסקנות ולסיכום העניין. מבצר, אני חוזר ואומר, זאת הפלטפורמה, זה ההשקעה הכי גדולה שיש בעניין. זה לא דבר שנבנה בגלל שהוא יותר יפה, או בגלל שמישהו למד, אלא זה משהו שהשקעה בו היא השקעה שנושבת למציבת חיים. ודבר שאין בו ברירה. ההשקעה הזאת צריכה ללמדת על פי מספר האנשים שמתו או ניצלו, והעלות היחסית שלהם בתוך המבצר הזה. ברור לגמרי שגם העלות של, כאן אנחנו רואים את הירדן, כאן את המעברות של הירדן, זה צילום אוויר של הבריטים, לפני שהקיבוצים בסביבה שינו קצת את הגיאוגרפיה, זה צילום 46. ההשקעה הזאת היא דבר שנעשה מחוסר ברירה, הוא מתפתח רק במקומות של ספר, שנמצאים במתקפה מסיבית של אויב קרוב וחזק ביותר. זה גם מסיים ויכוח רב שנים שהיה לגבי איפה פותח הרעיון הזה של המבצר הקונצנטרי ולמה, האם זה מסיבות אסתטיות, האם זה השפעות הדדיות. אנחנו מדברים כאן על איזושהי גישה מאוד ארצית ומאוד, אפילו קצת רציונלית, למלחמה וליכולת של אנשים האלה בסדר. תודה רבה. כן. יש לי אנקדוטה אחת את השאלה. מה? אנקדוטה אחת לגבי מה שהלך פה. עודד. הוא אמר ש... אתה אמרת שבן אדם זה לגבי המהות של כול, אתה אמרת שבן אדם צריך את ההגדרה העצמית שלו. והוא הגדיר את הגבול במקום שבו מתחיל האחר. בן אדם לא יכול להגדיר את עצמו, ולהגדיר את האחר. טוב לא מודע בלי הרע, בואי אני אגיד לך משהו. רק לגבי... אני אגיד משהו רק לגבי מלחמות ואחרים וכדומה. אחד הדברים המדהימים שאתה קורא תעודות מימי הביניים, זה שבן אדם חצה מצור על עיר, ובתוך העיר יש אנשים, אז מאפשר רק כדאי לו לדעת את זה לקראת המשפט, בתוך העיר יש אנשים שמשלמים כסף, מיסים, לזה שתוקף את העיר. זאת אומרת, הזהות הגיאוגרפית, הזהות של מי שאתה, למי שאתה משלם מיסים ולמי שאתה שייך, היא איננה זהות גיאוגרפית בהכרח. אני אתן לך עוד דוגמה אידיוטית מחוקי המיסים הטורקיים. מה שאתה נמצא כאן? דברים שלא היו על הדעת. בחוקי המס הטורקיים, אלה שהם קיימים בצורה מסוימת עד היום הזה, יכול להיות חוסר קשר בין האדמה לבין העצים שצומחים עליה. זאת אומרת, נכון? העץ יכול להיות שייך לפלוני, והאדמה שייכת לאלמוני. עכשיו, זה שהאדמה שייכת אליו יכול לכאורה להגיד, אני לא מוכן שאתה תעלה לאדמה שלי בדרך לעץ. עכשיו, בצורת המחשבה שלך, זה לא דבר שיעלה על הדעת. האדמה היא גם העץ שצומח עליה. אבל זה שטויות, כי אתה גר בבית משותף קרוב לוודאי. או אתה מכיר אנשים שגרים בבתים משותפים. שגם כן, הרכוש שלהם הוא גם במידה מסוימת רכוש של אנשים אחרים. יש לך את הקירות שלך, אבל חלק מהקירות שלך הם קירות של אחרים וכדומה וכדומה, וכדי לעשות דברים מסוימים אתה צריך, ונקבעו מערכת של מה שחוקים, לאפשר לך להגיע לרכוש שלך ברכוש המשותף. אבל יש בחוקים הטורקיים, אתה יכול קרם זיתים, אבל אדמה שייכת למישהו אחר, אני לא רוצה שתעלה על האדמה. זאת אומרת, נניח ברמה ש... צריך לבנות חוקים לדברים האלה. הקשר של מי אתה, הזיהוי הגיאוגרפי של מי שהוא אתה, הוא דבר שהוא לא כל כך טריוויאלי. הוא דבר שהולך ונוצר והולך ומתחזק עם המדינה המודרנית, הולך ומתחזק עם הלאומיות.
אנחנו מגדירים את עצמנו על פי הטריטוריה שבה אנחנו נמצאים. אמרתי קודם, איטליה זה המגף, צרפת זה ההקסגון. יש המון מדינות שאני אתן לך את הצורה שלהן, גם ישראל בעניין הזה, אתה מזהה את הדברים. זאת ועוד, אם ניקח חלק ממאפייני הזהות הבולטים שלנו, זה את נהדרת. זאת ועוד, ההגדרה של מי אתה ברמה לאומית נגזרת מהגיאוגרפיה. אני יכול להביא את זה בעשרות דוגמאות, שבה אתה הופך את כל מה שקרה בטריטוריה שלך לחלק ממך, זה ההיסטוריה שלי. למרות שאין לך טורקיה למשל. מה הקשר בין טורקיה לביזנטים? או לחיטים? אין שום קשר, חוץ מהגיאוגרפיה. גיאוגרפיה, השטח קובע זהות. זה, וזה דבר שהוא כל כך עמוק במחשבה המודרנית לאומית שלנו, שקשה לנו לתפוס מסגרות מחשבה אחרות, שבהן מי אתה לא נקבע על פי הגיאוגרפיה שאתה אומר. בגלל זה אמרתי לו על רקס אנגליה ורקס אנגלור. אם אני המלך של האנגלים או המלך של אנגליה, זה לא אותו דבר. אני יכול להיות מלך של האנגלים, וחצי מהנתונים שלי הם וולסי או סקוטי. והם לא חלק מהנתונים שלי, הם משלמים מיסים למישהו אחר, ותחושת הזהות שלהם היא אחרת, גם בימי הביניים. וחלק מהזהות שלי זה מי שופט אותי, מי שופט אותי למי אני משלם מיסים, לאיזה כנסייה אני מתפלל וכדומה וכדומה. יש לזה הרבה מאוד מרכיבים, המרכיבים מפורקים גם בימי הביניים. אבל הזהות הגיאוגרפית היא גם חתקה, כי אתה רואה את זה בעניין של השני של ערים, אתה רואה את זה של העולם הערבי, כמעט בכל שם. שמה? העניין של ערים למשל. כן. האדם שייך, הוא לא יודע אם שייך, אבל האדם, הזהות שלו היא באה מהעיר מסוימת, כלומר, אתה רואה את השם שלו, אתה רואה את השם, בסוף עכשיו הוא יעלה תחת ידידים, מצפת וכו' וכו', כלומר, הוא מופיע כמעט בכל שם ערבי, שם של עיר. ואפשר לדבר גם על המשיבו אירופאים, כאלה שכאילו שהשם של העיר מופיע בשם שלהם, או בחלק מהתור שלהם, אבל כן. כלומר, אולי היחידה הגיאוגרפית היא שונה, אבל כן יש יחידה גיאוגרפית בזהות של האדם. אני בסוף סוף נמצא בימי הביניים, עד העת החדשה, הרבה יותר ספרדי, ואני יודע מה, הרטיסים לקחת שמות שאנחנו מכירים, מאשר פלסטיני. לא, אני מסכים לך שהזהות, אבל שום מה שהיחידה ישנה, כלומר ישנה יחידה... בוודאי, אבל זה, החיים, אני לא התווכחתי עם זה. על זה שיש זהויות ושיש גבולות ושיש מקום, אני מסכים. אני אומר שאנחנו עולים במדרג, בזהירות. ההיסטוריה, קודם כל, יש בה תעודות, וצריך לקרוא אותה. זאת אומרת, זה לא מספיק, וצריך לקרוא אותה. והתעודות, אם התעודות לא מדברות על גבול באופן מוחץ, אז לבדוק האם הם לא מסוגלים להביא את עצמם כקצת מפגרים, או שאנחנו רופאים עליהם דעות שלנו. זה העבודה של היסטוריה. כן. רק יש דוגמה נוספת. מה? יש דוגמה לספר, אזור ספר שלם. באירופה, בהיסטוריה האירופית המודרנית, בין אנגליה לסקוטלנד, לפני האיחוד, היה שם איזו ספר גבולות, מתי מותר לפשוט אחד לשני מותר. דרך נקרא? הספר. אני לא זוכר את השם. אני מנסה את זה, באמת שהוא גם הפונטי או משהו כזה. לא זוכר את השם. היה שם אזור שלם ששני המלכים ארגנו את הפעילויות האלימות עשו, ירדנו ועשו רגולציה, פעולות על אחד נגד השני, והיו גם משפטים, מישהו שדד מישהו שלא ביום שמותר לשדוד, וכל האזור הזה של הספר הוא גם בצורה שונה מהקונספט של גבול. אז אחד הדברים שאני אומר, אולי ככה זה, והערה האחרונה, זה יש מציירים אטלס של מדינה ביניים. כל מצייר אותו כמו אטלס מדיני מודרני, עם קווים וגבולות וכדומה. שזה החקרנו, זה כל הארצים כאלה, לצייר אותם כנבולות. זאת אומרת, לקחת את כל הדברים שהם מאפייני שלטון. נניח, איפה טובעים מטבעות של המלך הזה? איפה יש מבצרים ששרים למרותו? איפה משלמים לו מיסים? איפה מגיעים השליחים שלו? לא יודע מה. ולשים אותם בנקודות, ואז אתה תראה שככל שאתה מתקרב במרכז, הנקודות הולכות ומתחזקות. ואחר כך הן הולכות ודורות, וגם הצד השני הולכות ודורות, ויש לך אזור שלם שהוא נשאר באותו צבע. האזור הזה שנשאר באותו צבע הוא הספר. הוא לא גבול, הוא ספר. הוא דו צדדי. כן, אנחנו תכף צריכים לראות. לא, לא, בסדר, שם. זו פשוט הערה מתודית, במיוחד שהתחזקה עם ההערה האחרונה שלך לגבי האטלס. אני פשוט חושב שאם ככה,
אומרת, אני הייתי הולך את זה עד הסוף, ושואל בכלל למה לטרוח להציג לנו את הצלומי אוויר. את מה? למה לטרוח להבינו את הצלומי אוויר של המבצרים הללו, בהנחה שניל ארמסטרונג לא היה קיים אז, ואנשים לא ראו את עצמם במציאות כזו בכלל, אוקיי? וכל כך הרבה להשקיע בפרט של אטלס, כן? אני חושב שהוא פשוט לא אפקטיבי. מבחינה מתודולוגית להראות לנו עולם ימי בינמי, כנראה לא, הוא לא טוב. זאת אומרת, אתה אומר עכשיו איך לשנה את האטלס, אני אומר, למה אתה צריך את האטלס? אתה קיצוני קצת. לא, זה, תשמע, הגישות שאתה משאיר אותן, גישות פוסטר, כמו תחזקות. אומרות שכל המראה, כל הגישה הזאת היא גישה של שליטה וגישה של ארגון, ונותן שמות ונותן קווים ושם את כל הדברים. לא, אני רק אומר שפשוט אפשר לייצג את זה בצורות השונות. אבל אם אתה לא לייצג, אני לא רואים את זה, אבל אני רוצה לראות איפה היה, באיזה אזור שהייתי בא, הייתי מתקרב לשלטון של רקס אנגלו. בסדר? ולפיהם, האם אני שמת את הדברים שהם הדברים הכי מאפיינים שלו, הייתי רואה את הדברים, והייתי יודע שאני נכנס לאיזושהי טריטוריה, זה גם כן דבר שאני ניסיתי לעשות, וזה באמת הדבר האחרון. עקבתי אחרי מסעות מלחמה של צלבנים החוצה, ותמיד יש בסוף איזה קטע שכתוב כאן, שהאחרוניסט מתעצבן עליהם. זאת אומרת, כאן הם שכחו את כל תורת המלחמה, הורידו את הקסדות, ירדו מהסוסים, הרגישו כאילו שהם בבית. עכשיו, כל אחד מרגיש את הדבר הזה, כל אחד שנוסע, לא משנה לאן, באופן קבוע, יש איזושהי נקודה בדרך, לגמרי שרירותית, שבה הוא מרגיש שהוא כבר שם. זאת אומרת, זה יכול להיות לפעמים חצי שעה נסיעה מהמקום שלו, אבל אתה מרגיש שזה כבר, זהו, זה סוף הדרך, אני יודע. אני מרגיש את זה הרבה מסיני בדרך לירושלים, מירושלים בדרך לסיני. לנסיעות ארוכות אתה מרגיש את זה של הנסיעות המרבית. מתי אנשים מתחילים להרגיש שהם מתקרבים למשהו שהוא, שסופטים אומרים, אצלנו, שהוא, מתי אתה מתחיל להרגיש בבית? וזה כן תחושה שאנשים ירגישו, שהם יכולים כבר להוריד את הקסדות, הם יכולים כבר לרדת מהסוסים, כבר סדרת המלחמה שמוכנה, היא כבר לא, וזה, אין מספיק נתונים לצייר את הדבר הזה, אבל זה איזשהו דבר שהוא איזושהי חלופה לגבול, מבחינת התחושה של אנשים, אבל היא סובייקטיבית לגמרי, היא משתנה ככה בהשתנות הביטחון. זה לא המציאות הסטטית, נעשה את זה אדם שאנחנו חיים בה היום, שקובעת לנו כל כך הרבה תחיל. זהו, תודה.